רידביט מזקקת ספרים עבי כרס לתקצירים ומציגה אותם ישירות על מסך הנעילה. ואז מחלקת אותם שוב למקטעים קצרים שקל לקרוא, כך שבכל פעם שאתם פותחים את הטלפון, אתם קוראים עוד קצת על הדרך, אוטומטית. וככה אפשר לקרוא מהר, בקלות ובנוחות. רידביט לוקחת יצירות מופת, שגם התקציר שלהן עלול להיות עצום ומאתגר לקריאה, ומחלקת אותן שוב לכמה פרקים קצרים. ומגישה תקצירים דחוסים, קלים לקריאה וממוקדים בעיקר, ככה רואים את רצף הדברים במבט אחד. וגם בזמן קצר, קולטים בדיוק את מה שצריך. בנוסף, היא מסבירה מה הערך של הספר, מה הרקע התקופתי שלו, מה הנושא המרכזי, ומה משמעות הסוף. וה-II מעלה בכל פרק שאלות למחשבה, וגם עונה עליהן מיד, כך שתפיקו מהספר הרבה יותר מאשר מקריאה לבד, בלי הכוונה. והכל 100% בחינם. הורידו עכשיו